ברוך הבא להרצאה של Python Behind the Scenes. אני דיינה גסטרין, אני סיימתי תואר ראשון במדעי המחשב באוניברסיטת בן גוריון. יש פה מישהו שלמד שם? הרבה. וכיום אני עובדת כמפתחת תוכנה בחברה שקוראים לה ג'נסיס, ברמת החייל. ואני מתנדבת, כמו שהוא אמר, בארגון שנקרא שיקוץ, כאחראית מסלול דאטה אנליזיס ופייתון. אני מאוד אוהבת שפות תכנות, אני אוהבת את העקרונות של שפות תכנות, ואני אוהבת בעיקר לתכנת הכלבה שלי, שתעשה מה שאני רוצה. קצת מוטיבציה להרצאה, או למה אני לא רוצה שתלכו לאולמות אחרים. אז בהרצאה הזאת אני הולכת להראות לכם הרבה דוגמאות עם התנהגות כזאת לא טריוויאלית, ואנחנו נעבור על כל הדוגמאות ונבין אותן ונדע למה פייתון עושה את זה בצורה הזאת, וזה נחמד. ודבר שני, אני הולכת לפרמל לכם את כל הדברים שאתם כבר יודעים, שזה גם נחמד שפתאום יש הכל, להכל מושגים והכל נורא מדויק וכמו נוסחה כזאת מתמטית סגורה. נתחיל. ההרצאה מורכבת משלושה חלקים, אוקיי? החלק הראשון זה יהיה על אובג'קט טייפינג. אז בפייתון כל הדאטה זה אובייקטים. דאטה זה כאילו, אבסטרקציה אובייקט זה אבסטרקציה לדאטה. זאת אומרת, נניח, אם נתחיל ממספר, מספר זה בעצם אובייקט בפייתון. סטרינג זה אובייקט. ליסט ודיקט, הבנתם את הקטע. עכשיו, כל האובייקטים חולקים שלושה דברים משותפים. הדבר הראשון זה ID, identity, שזה הכתובת שלו בזיכרון, זה איזשהו מספר. הדבר השני זה טייפ, שזה בעצם הטייפ שלו, נניח A שווה 5, אז ה-5 הזה זה בעצם מטייפ אינט. והדבר השלישי זה ה-value, זה התכלס ערך שהוא מחזיק. אז זה שלושה דברים שלכל אובייקט קיימים. יש שני סוגים של אובייקטים, אובייקטים שאפשר לשנות ואובייקטים שאי אפשר לשנות. אובייקטים שאפשר לשנות לדוגמה זה ליסט, כי אפשר להוסיף ערכים, לשנות אותם, ואובייקטים שאי אפשר לשנות זה סטרינגס. ועכשיו אנחנו נראה דוגמה, למשל בשורה 1, a שווה 1, 2, 3, אז אם אני אעשה a במקום ה-0 שווה ל-4, סבבה, עבד, שיניתי את הליסט להיות 4, 2, 3, ממש שיניתי אותו. עכשיו לדוגמה, יש לי סטרינג 1, 2, 3, ואני רוצה שיהיה לי a, 2, 3. אז אני עושה אותו דבר, c במקום ה-0 שווה ל-a, ואז פייתון עושה לי type error, כאילו, את לא יכולה לשנות את זה, זה immutable, אוקיי? אז אותו דבר לגבי טאפל, גם אי אפשר לשנות אותו. ואם נניח יש לי איזשהו קוד ממש ארוך ולא כתבו אותו נכון, וכתבו משהו שאי אפשר לשנות, ואני רוצה לשנות משהו קטן כזה, ממש ממש קטן, אז אני יכולה ליצור איזשהו מבנה חדש על ידי ליסט בי. ליסט בי יחזיר לי ליסט חדש, הוא לא משנה לי את בי עצמו. הוא מחזיר לי ליסט חדש, ואותו אני יכולה לשנות. אבל ככה שיניתי את המבנה נתונים, ולא בא לי כל הזמן, זה יקר. אוקיי, אז אמרתי שלכל אובייקט יש טייפ, נכון? אז יש שני סוגים של טייפס. טייפ שהוא סטטיק טייפ, שזה כמו בשפות Java, C, C++, אני מתחילה כשאני מצהירה על משתנה, int x שווה 5. אז בעצם ה-x הזה תלוי גם ב-int, בטייפ שלו, וגם ב-5 הזה, אוקיי? בעוד שכאילו בשפות שהן דיינמיק, אני עושה x שווה 5. מה לדעתכם פייתון? זהו, אתם יודעים, כאילו זה סליחה שאני כזאת מורתית. פייתון... פייתון זה דיינמיק, סבבה? כי בעצם אני לא עושה שום דבר אינט לפני כלום, אני פשוט מצביעה על איזשהו אובייקט שמכיל בתוכו את הטייפ, סבבה? אז זה השוני. עכשיו, יש סוג של דיינמיק טייפינג שנקרא דאק טייפינג, ואיזשהו מנהיג דגול שכולכם מכירים אמר, If it works like a duck and it quacks like a duck, then it must be a duck. הם רמז ביבי אמר את זה. תראו ביוטיוב, ובעצם המשמעות זה שפייתון, יש לה, אוקיי, הכל אובייקטים, נכון? וכשאני משתמשת באובייקט או מפעילה איזושהי פונקציה על האובייקט, לא אכפת לה מאיזה טייפ האובייקט, היא רק מחפשת האם הפונקציה קיימת אצלו, אם כן, היא מפעילה אותה, אם לא, אז אולי היא תזרוק לכם ארור או תקרא למשהו דיפולטיבי. בואו נראה איך זה עובד. קראתי לקלאס, בשורה אחת, קלאס פו,
זה שם מאוד מקורי, ועשיתי דף STR, מקף תחתון ומקף תחתון STR, וכתבתי return my print. למה כתבתי את ה-STR הזה? כי כשאני עושה print לכל דבר, לכל אובייקט, כן? אז הוא קורא ל-STR שלו, אוקיי? print by default קורא ל-STR של האובייקט. אז לצורך העניין, אם אני אדפיס את פו, הוא יקרא ל-STR, ואז הוא ידפיס לי my print. לעומת זאת, אם אני אגדיר קלאס גו, שאין בו כלום, אוקיי? אין בו את ה-STR הזה. לא הגדרתי את ה-STR, אז מה שהדפיס לי זה משהו דיפולטיבי כזה, main go object משהו בכתובת, אוקיי? אז print, עם כל הכבוד, גם עובד על print 5 כשאתם עושים, הוא קורא ל-STR של האובייקט 5, והוא קורא ל-STR של האובייקט ABC. בסדר? זה print. אז בדאק טייפינג אפשר לעשות הרבה דברים, ומפה והלאה זה אתם. אז קצת סיכום, פייתון זה שפה שהטייפ שלה הוא דיינמיק, והכל אובייקטים בה, והכל נחמד, והיא מסוג דאק טייפינג. אוקיי, אז עכשיו נמשיך לחלק השני של ההרצאה, שזה וריבל סקופינג. נגדיר מה זה לוקל, מה זה לוקל וריבל? זה כל משתנה שאתה מגדירים בתוך פונקציה, אוקיי? כל משתנה, לדוגמה, בוא נעבור על הדוגמה, סליחה, כל משתנה שאתה מגדירים בתוך פונקציה וגם הפרמטרים שלה, אוקיי? הם הלוקלים של התוכנית שלי. אז תראו, def fz, אז z הוא לוקלי, ואז יש לי a שווה 3, ו-a הוא גם לוקלי, כי הוא מוגדר בתוך הפונקציה. זה פשוט, כאילו, אני יודעת שאתם יודעים את זה. בואו נשאיך הלאה. הסביבה הגלובלית, יש רק אחת כזאת, אוקיי? ואני עושה a שווה 5 בשורה 1, אתם רואים, זה מחוץ לכל פונקציה, ולכן a הוא גלובלי. וכשאני אעשה a כפול זה, 2, הוא ייקח את ה-a הגלובלי. נמשיך הלאה. עכשיו יש לי את ה-enclosing scope. enclosing scope מאוד מזכיר את הגלובלי, אבל יש איזה שם מיוחד כי יש יותר מאחד. הגלובלי זה רק אחד, ו-enclosing זה יכול להיות כמה. מתי אנחנו נראה enclosing? כשיש לי פונקציה בתוך פונקציה בתוך פונקציה. והאמת שזה תכנות לא כזה טוב שיש לי פונקציה בתוך פונקציה בתוך פונקציה. הממוצע צריך להיות עד 2 או 1 נקודה משהו. אז הנה, יש לי f, a שווה 5, אז a הוא לוקלי, ואז ב-f2, כשאני מגדירה b שווה a כפול 2, את ה-a הזה הוא לוקח מה-enclosing, מהסביבה העוטפת שלו, אוקיי? תחשבו על זה כאילו סביבה עוטפת, הגלובלית יחסית. בואו נמשיך הלאה לסביבה האחרונה, שנקראת built-in. וזה כל הדברים שבאים אליכם במתנה, כשאתם עושים בלי שום אימפורט, בלי כלום, יש לכם אותם בפייתון. אז זה כאילו built-in constants, שזה ה-false, indentation error, כאילו מי לא מכיר את indentation error? זה צעק על כולנו. ויש built-in functions, שזה כאילו ups ו-max, שמחזיר לי את המקסימום, נניח בין שני מספרים. אז זה built-in. ובשביל לקבל את כל הרשימה עושים import built-ins, בשביל זה עושים import, ו-dir built-ins, ייתן לי את כל הרשימה של ה-built-ins. הלאה. אז נעשה קצת סיכום קטן על הסדר חישוב. זאת אומרת, איך אנחנו יודעים לאן המשתנים שייכים. LEGB, local, enclosing, global ו-built-in. אוקיי, זה הסדר שבו אנחנו הולכים. בואו נתחיל. x שווה 1, אז x הוא בגלובל אינביירמנט, שזה הסביבה הגלובלית, ו-x נקודתיים 1. אחרי זה ב-f1 בשורה 3, אז y הוא פרמטר, אז y הוא לוקלי. אתם רואים בכתום הזה, y? אתם רואים בכתום הזה, y הוא לוקלי? מעולה. למה הוא נקודתיים 6? כי עשיתי פה הפעלה, וכאילו, לא רציתי סתם להשאיר אותו בלי כלום. אז y הוא לוקלי, ו-a שווה 5, a הוא לוקלי. בואו נמשיך הלאה. b שווה a ועוד y ועוד x, ואתם מסתכלים על זה. אוקיי, בואו נראה איך הוא מחשב את זה. את a, מאיפה הוא עכשיו בסביבה של f2, בתחלת. מאיפה הוא לוקח את a? הוא הולך למעלה, מחפש את a, הוא מוצא את a, כן, אז הוא לוקח את ה-5, אוקיי? אחרי זה יש לו את y, הוא מחפש את y. איפה הוא מחפש אותו? עולה למעלה, מוצא את y, סבבה, יש לו את y. אחרי זה מחפש את x, עולה למעלה, לא מוצא פה, עולה למעלה, מוצא פה, הוא אחד, אחלה, הוא יודע מה, למה שווה הערך, כאילו למה שווה b, הוא יכול להגיד ש-b שווה ל-12. עכשיו נמשיך הלאה ל-f3, יש לי c שווה max 10b. מי זה max, כאילו? באמת, מי זה max? זה לא כלב. אז יש לי פה f3, אני מחפשת פה את max, max פה? לא. max פה? לא. max פה? לא. אז איפה max?
בבילטין. אם הוא לא היה בבילטין, אז כאילו נדפקתי, ואם הוא היה בסביבת תכלת, אז הייתי משתמשת במקס הזה, וכנראה הייתי דופקת למישהו אחר את החיים, אם הייתי עושה את המקס כמין או משהו כזה. ויש לי 10 פסיק B, מאיפה הוא לוקח את ה-B? הוא לוקח את ה-B בעצם מהסביבה ה-enclosing, B הוא ה-enclosing שלו. זהו, זה הקטע, ו-D אין סיבה שאני אעבור עליו. אז עכשיו יש פה דוגמה פשוטה, בואו נשמע מכם מה תהיה התוצאה. שורה ראשונה A שווה 3, def F, A שווה A ועוד 7, print A, ואז אני מפעילה את F וprint A. מה תהיה התוצאה בשורה 5, ומה תהיה התוצאה בשורה 8? 10 ו-3 מישהו אומר, מי מסכים? מי מסכים? אוקיי, בואו נראה. אז לא, ארור, כי אתם מסתמכים על שפות תכנות אחרות, ופייתון יש לה קטע עם גלובלים, היא לא רוצה שתשתמש בגלובלים בלי שתדע מה אתה עושה, היא רוצה שתהיה מודע לזה. אז מה הכוונה? כשאני עושה a שווה 3, מבחינתה ב-a שווה a ועוד 7, אני רוצה לשנות את הגלובלי, אני רוצה לשנות את הסביבה הגלובלית. אבל, אז היא אומרת לך, טעות, כאילו, אתה לא יכול לעשות את זה. איך היא בעצם אומרת את זה? בואו נראה מה היא עושה. כשיש לי a שווה 3, הסביבה הגלובלית מקבלת a נקודתיים 3. סבבה? אחלה. הולכים לפונקציה f. יש לי a, אני רועדת משום מה. זה ממש קשה לעשות את זה. סליחה, def f, a שווה a ועוד 7, אוקיי? אז הוא רואה את ה-a שווה, הוא עושה a נקודתיים, ושם סימני שאלה. מבחינתו הוא עוד לא יודע מה הערך. ואז הוא רואה a ועוד 7, אז הוא אומר, אוקיי, אני מחפש את ה-a בסביבה הלוקלית קודם כל, הוא רואה שבסביבה הלוקלית הוא סימני שאלה, ואז הוא צועק עליכם, unbound local error, local variable a, reference before assignment. זה בדיוק מה שקורה. ואיך אפשר לפתור את זה? להשתמש בקיוורד שנקרא global. אוקיי? אלא אם כן, אתם לא רוצים לשנות את הסביבה הגלובלית, ואתם רוצים איזשהו משתנה לוקלי, ותגדירו אותו פשוט בשם אחר. אוקיי? זה הדרך התמודדות של פייתון, שתימנעו משימוש חסר תועלת בגלובלים. כן. אז enclosing vs local, בואו נראה אתכם עכשיו, עונים על זה? מה? מישהו אומר שעדיין יהיה error, ולכן, וכן, אתה צודק, באמת ה-enclosing מתנהג כמו הסביבה הגלובלית, כמו שאמרתי לכם, והוא צועק עליכם, unbound local error, local variable error, מאותה סיבה. איך פותרים את זה? עם non-local, אוקיי? זהו. זה הקטע. אז קצת סיכום, כשיש לכם משתנים ואתם רוצים לדעת מאיפה הם נמצאים, באיזה סביבה הם חיים, אתם מסתכלים ככה, קודם כל, האם הוא בסביבה הלוקלית, אם הוא לא שם בסביבה ה-enclosing, אם הוא לא שם בסביבה הגלובלית, ואם הוא לא שם, אז בבילטין, אחרת נדפקתם. והחלק האחרון של ההרצאה זה evaluation rules, אתם לא באמת בכלא, אל תדאגו. Boolean Operations, נתחיל עם זה. אז בשביל להסביר Boolean Operations, אני אסביר קודם מה זה ערכים שהם מתנהגים כמו false. הם לא false, אבל הם מתנהגים כמו false. לדוגמה, כל אובייקט שהלנגת שלו הוא 0, זה משהו שמתנהג כמו false. False עצמו הוא false, ו-0 הוא באמת false. אז איך זה מתבטא? אין פה יותר מדי, כן. תראו, if non, print 1, else, print 2, אז הוא תמיד ילך ל-else, כי ה-non מתנהג כערך false-y. סבבה? אז הוא תמיד ידפיס 2. 0 שווה שווה false, זה באמת נכון. 0 זה הערך של false. 1 שווה שווה true, זה באמת נכון. ו-non שווה שווה false, זה לא נכון, כי non רק מתנהג כמו false, אבל הוא לא באמת false. non זה כמו null. אז ככה. אחרי שאנחנו יודעים מה זה ערכים פולסים, אנחנו יכולים להבין את מה שכתוב פה. אז not על כל דבר יחזיר לי שני ערכים, או true או false, אוקיי? הוא תמיד יחזיר או true או false. אז אם אני אעשה not על dictionary rec, אני אקבל true, כי dictionary rec זה כאילו אובייקט עם אורך 0, ואז הוא מתנהג כמו false, ולכן זה true. Not על not dictionary rec? טוב, כתוב התשובה, זה false.
נוט על ליסטים איברים, הלנקט של האיברים גדול מאפס, ולכן זה יחזיר פולס. זה מאוד פשוט. עכשיו נעבור לאור. אור הוא לא מחזיר טרו או פולס, אלא הוא מחזיר את האיבר הראשון שהוא לא פולסי. אוקיי? הרבה יותר קל להגיד לא פולסי מאשר טרו, כי לא פולסי זה רשימה מצומצמת של דברים שהראיתי לכם פה. זה כל הדברים האלה, אולי חסר פה אחד או שניים. אז זה יותר קל להגיד. ולדוגמה, רשימה עם איברים 1, 2, 3 or true, הוא יחזיר לי 1, 2, 3, כי הוא עוצר. דיקשנרי ריק or 1, הוא יחזיר לי 1, כי דיקשנרי ריק מתנהג כמו false, ואז הוא ממשיך הלאה, הוא יחזיר 1. 0 or דיקשנרי ריק בשורה 7, הוא יחזיר לי דיקשנרי ריק. אז הוא מחזיר בעצם או את הראשון שהוא true, או את האחרון, אוקיי? וזה מאוד שימושי. ו-end דומה לאור, רק שהוא מחזיר את הראשון שהוא false, או את האחרון. אוקיי? אז בואו ניקח דוגמה אחת, לפני שאני מתישה אתכם. דיקשנרי ריק וליסט ריק, אוקיי? אז אם אני עושה זה אין זה, הוא יחזיר את הליסט ריק, הוא יחזיר את האחרון שהוא בעצם... פה יש לי טעות. דווקא את זה הראיתי לכם. הוא יחזיר את הדיקשנרי הריק, אוקיי? כי הוא יחזיר את הראשון שהוא פולס. עכשיו, משהו לגבי אור ו-end, הם short circuit evaluation. מה זה אומר? זה אומר שאם אני יודעת מה התוצאה תהיה, אני לא מחשבת הלאה. לא אכפת לי מה קורה הלאה. אם אני יודעת שנתקלתי באור במשהו שהוא לא פולסי, אני יודעת שאני צריכה להחזיר אותו ולא אכפת לי מה קורה הלאה. אז איך זה מתבטא? אם אני עושה false and a כפול b, אני אקבל false. לא אכפת לי מי זה a, לא אכפת לי אם הגדרתי את b, מחזירה false. אני יודעת שזה false. אם אני עושה a כפול b and false, הוא ינסה לחשב את a ו-a כפול b, ואז הוא יראה שכאילו אין לו a מוגדר ואין לו b מוגדר, והוא יקשל. אם אני אעשה... הבנתם את הקטע, הוא פשוט לא מחשב את הכל, אלא הוא מחשב רק עד מה שהוא צריך. זה נקרא short circuit evaluation. ועכשיו נעבור לחלק האחרון, comparison operators, זה בעצם ביטויי השוואה, לא חושבת שזה החלק, זה כאילו החלק האחרון של ההרצאה. comparison זה ביטויי השוואה, יש לי שמונה כאלה, בעוד ש-is ו-is not אני אדבר עליהם קצת בהמשך. זה קטן, קטן שווה, גדול שווה וכדומה. ויש אפשרות לעשות להם צ'יינינג, כמו במתמטיקה של התיכון, שעושה x קטן מ-x ועוד y, קטן שווה מ-5, משהו כזה. אבל ההבדל בין 1 ל-2, מישהו רוצה להגיד לי מה ההבדל? שב-1 הוא מחושב פעם אחת x ועוד y, ובאופציה שנייה הוא מחושב פעמיים. אז אם יש לכם פונקציה עם סייד אפקט או משהו כזה, יכול להיות שתרצו את האופציה השנייה, אולי תרצו שמשהו יעשה פעמיים. זה ההבדל ביניהם. לצורך העניין, יותר עדיף להשתמש לרוב הזמן באופציה אחד, שמחשבת את זה פעם אחת. אז כמו שאמרתי, ה-X ועוד Y מחושב פעם אחת, ובאופציה השנייה מחושב פעמיים. זה נקרא Chaining Comparisons. אוקיי, okay, אז אמרתי שאני אדבר על ה-is, ו-is not זה כאילו אותו דבר, אז בואו נראה את ההבדל בין שווה שווה ל-is. שווה שווה משווה בין שני ערכים, ו-is משווה בין שתי כתובות, אוקיי? Okay? אז לדוגמה, אם אני אעשה x שווה 256 בשורה 1 ובשורה 2, y שווה 256, אם אני אעשה x שווה שווה y, סבבה, זה true, כולכם משוכנעים. אם אני אעשה x is y, זה true. לא יודעת אם כולכם משוכנעים, אבל זה true. כי אני עושה IDX, זוכרים שאמרתי שלכל אובייקט יש identity? אני יכולה לעשות IDX, אני אקבל את הכתובת שלו. אז אני אקבל את איזשהו מספר, אני רואה שבאמת המספר שווה. אוקיי? Okay. עכשיו אני עושה X שווה 257. אני מתחכמת. אני עושה X שווה 257 בשורה 10, ו-Y שווה 257. אוקיי? Okay? ואז אני עושה X שווה שווה Y, סבבה, זה true. אני עושה X is Y, אני אקבל את false. ואני כזה, מה? למה? כאילו, למה? למה זה מחזיר לי פולס? ובאמת, כאילו, כשהכנתי את ההרצאה, לא הבנתי למה זה מחזיר לי פולס, וחיפשתי בגוגל וראיתי שיש איזה קטע בפייתון, שהיא עושה קאשינג למספרים ממינוס 5 עד 256,
ואפילו הרצתי לופ וראיתי שכאילו ככה זה, היא יוצרת בעצם אובייקטים בזיכרון, ככה שכל פעם שאתם קוראים ל-256, היא יודעת איפה הוא נמצא, היא עושה את זה במהירות. אבל אם אתם עושים X שווה 257, היא מקצה אובייקט חדש, וכאילו בונה אותו ושומרת לו אותו בזיכרון איפשהו, וזה יותר עבודה. למה דווקא מינוס 5 עד 256? זה מסיבות סטטיסטיות כנראה, זה עובד, זה דברים שמשתמשים בהם הרבה, זה מספרים שניגשים אליהם באינדקסים, כאילו מינוס 1, מינוס 2, כנראה שזה בגלל זה. זה החלטה של פייתון. הלאה. עכשיו אני רוצה להסביר לכם על הסדר חשיבות, מה פייתון מחשבת קודם. אז יש לי ביטויי השוואה וביטויים שהם בוליאנים, אוקיי? אז פייתון, מבחינתה, ביטויי השוואה היא עושה קודם כל, ואז היא עושה ביטויים בוליאנים, אוקיי? איך זה מתבטא? זה מתבטא אם אני עושה not x שווה שווה y, היא כאילו עושה x שווה שווה y, ועל התוצאה היא עושה את ה-not. אז היא קודם עשתה את ההשוואה, ואז היא עשתה על התוצאה ה-not. ואיך אנחנו רואים את זה באמת שזה ככה? איך אתם יכולים להיות משוכנעים? כשאני עושה x שווה שווה not y, במקום לעשות לי not על ה-y קודם, היא עושה את השווה שווה, ולכן היא נכשלת. היא אומרת לך, סינטקס אינווליד, אוקיי? דרך לפתור את זה, זה מן הסתם לשים סוגריים, כמו במתמטיקה. אז זה אומר שביטויי השוואה, הם בעלי עדיפות יותר גבוהה, מביטויים שהם בוליאנים. ועכשיו נדבר על ביטויים נומרים. ביטויים נומרים זה כל הדברים שאתם יכולים לעשות עם מספרים, זה החלק האחרון באמת, 2 כפול 3, פלוס 5, מינוס 5, כל זה ביטויים נומרים, אוקיי? וזוכרים את הדוגמה, כאילו אין לכם זיכרון קצר, אז בשקופית הקודמת היה נוט משהו, נכון? זה. טוב, אני חושבת כאילו יש לכם זיכרון קצר. שורה 4, נוט וואי, זה נכשל? אז אתם יכולים להגיד, כאילו פה זה פלוס 5 וזה דומה ולמה זה לא נכשל? כי בעצם ביטויים נומרים, יש להם עדיפות יותר גבוהה מביטויי השוואה, ולכן הוא מחשב את הפלוס 5 קודם, ואז הוא עושה את ההשוואה. הבנתם? נראה, זה פשוט. וסיכום, אז אמרתי לכם, ביטויים נומרים בעצם מחושבים קודם, אחרי זה ביטויי השוואה, ואז ביטויים בוליאנים הם בתחתית. עוד משהו קטן, מחפשים אצלנו, יש לנו משרות? יש לנו משרות ואתם יכולים לשלוח למייל הזה לג'נסיס? בתחילת ההרצאה אמרתי, אני מג'נסיס. כן, אז אוקיי, אז אני אספר לכם ואחפור לכם קצת. יש מרכזי שירות לקוחות, אז אנחנו מקליטים את השיחות, עושים speech to text, ואז עושים אנליזה על הטקסט, ויכולים לדעת אם הלקוח היה מרוצה, האם הוא שתק בזמן השיחה, האם טיפלו בו כמו שצריך, ואת כל הדברים האלה יכולים לדעת, ובאמת יכולים לדעת איזה בעיות היו במהלך השבוע, וככה כאילו השירות לקוחות משתפר. כאילו אנחנו עובדים עם הרעים, מפטרים אנשים, סתם. אז מיילים לפה, תודה.